1-2-1-2 אקשן, שלום לכולם, זה מייק אמתי, ויש לי כאן פתיחת קופסה, אפשר לקרוא לזה, או פתיחת ביצה, קינדלר, מזמן לא קניתי את זה, וראיתי בזמן, שעשיתי אז סרטון, היה לי פעם בדיוק סרטון, ורציתי שיצא לי איזה דמות של הנוקמים, ולא יצא לי כלום, קניתי, אני חושבת, עם המיניונים, הלוואי שיצא לי איזה דמות מאחד מהם, כי לא הולך לי בדברים האלה, אבל התחשק לי משהו טעים, אז אמרתי, כבר אני אוכל גם משהו טעים וגם שיהיה סרטון על זה. אז בואו נתחיל, פשוט מאוד. אני מקווה שאתם נהנים בחופש. זה גם הרגיל, זה לא עם הכפית. הרבה, הרבה יותר כיפי עם זה. התגעגעתי לסטייל הזה, את האמת. מאשר הוא עם הכפית. רגע, בואו ניקח את השקית שלא יתלכלך לנו פה השוקולד. בואו נראה מה יצא. טטרטטן, אוקיי, קודם כל בואו נטעם טיפה, כי בא לי. געגעתי לזה. כשהייתי קטנה הייתי חולה על זה, אני אספתי מיליונים כאלה, פשוט היה לי מיליונים. יש פה פתיחה שונה אני רואה. מה אתם אומרים, יצא לנו מיניון? What the hell? איך... אני אמורה לפתוח את זה. זה ככה. אוף, עוד פעם המכונית הזאת, גם אז יצא לי המכונית הזאת, אני לא מאמינה. אוף, אוי, עושים ככה ופיו מעיפים את המכונית. אוקיי, וואק וואק, טוב, נמשיך, בסה. אפשר לשים עליה מדבקות וכולי וכולי. חמודי, אוקיי. זה חמוד, שעשו את זה, קופסה חדשה. זה מאוד מאוד חמוד. ראיתי שאנשים עושים מזה כל מיני דברים. אפשר לשמור פה כל מיני דברים, סוכריות, אולי כדורים אם אנחנו צריכים, לכאב ראש, או משהו נחמד, אפשר לשים פה תכשיט, או לא יודעת מה. נחמד הקופסה הזאת. טוב, אז יש לנו שוקולד ראשון, אנחנו עושים אותו בצד. כמובן אחר כך נעטוף את זה שלא יקרה משהו. יאללה, בוא נפתח שוקולד שני. קדימה מיניון, שיצא לי איזה דמות אחת. פליז. פליז, פליז, פליז. לא הולך לי עם הקינדלר האלה, אבל אולי בכל זאת עכשיו זה יקרה. אורייט. טראם. טוב, קדימה מיניון. מיניון, מיניון, מיניון. תחזיקו לאצבעות. אני לא רוצה לראות. יאו, אורייט! ייי! זה היי המצחיק הזה שלי, שאני לא רוצה לצעוק מדי, אבל זה יוצא לי מין ייי כזה. יש לנו מיניון! איזה כיף! סוף סוף. עם הגיטרה! איזה חמוד! רגע. אני לא זכורה על השם שלו. העין שלו זזה? כן, העין שלו זזה. אומייגאד, היא סו קיוט. יואו, איזה מאמי. רגע, אור פה קצת. רגע. קצת מסנבר. זה עושה פוקוס. פשוט הראייה שלי בעצמי קצת בעייתית לאחרונה. יואו, איזה כיף, יש לנו מיניון. יואו, מתוק בטירוף. אורייט. אורייט, אורייט. אופס, נפל לי. טוב, אז יש לנו מיניון. מה הסיכוי שיצא לנו עוד מיניון? מה אתם חושבים? ביקשו שאני אעשה מהחרוזי גיעוץ מיניון, אז זה בהחלט יקרה. אוקיי. ושוקולד האחרון. את האמת עכשיו אני חושבת שהייתי צריכה לקנות עוד משהו במכולת, אבל לא נורא, אני כבר לא אלך שוב. בא לי משהו לחרסה. זה... פופקורן, אני אוהבתי את הפופקורן, השקיות פופקורן. אוקיי. יפ. אוקיי. איך צריך לעטוף את זה איכשהו. אוקיי. עוד מיניון, עוד מיניון. אם כן, אז יהיה פצצה. Are you ready? 1-2-1-2-1-2. אתם רואים קודם, לפניי. יש?
בוא נראה. יו, לא מיניון, אבל משהו. משהו חמוד דווקא. בוא נראה. אוי, מין ארנבון שכזה. אוקיי. אוי, זה חמוד דווקא. מין ארנבון. כן, הוא דווקא מאוד מאוד חמוד. בסדר. העיקר שלו מיניון אחד, אני לא יכולה להגיד כלום. אז זה ממש ממש מגניב. אוי, חמוד, בובי. נראה לי זה בוב, לא? לא סגורה על השם. טוב, אתם בטח יודעים יותר טוב ממני. אז יש לנו ארנב, מיניון, איזה כיף, והמכונית המגניבה הזאת. אורייט, לא רע, לא רע. אחלה שלוש צעצועים חמודים ביותר. בוא נראה משהו, מה זה? זה הדמויות, יופי. מה זה אומר המספרים? אבל שהיה יוצא לי דרקולה או את הקטן הזה, את הפיראט. מה זה? לפי השנים בסרט. אוקיי, אוקיי, אוקיי. חמוד. אוקיי, ממש ממש חמוד. אורייט. אני אשים אותו עם עוד כמה מיניונים שמצאתי בכל מיני וריאציות, או עשיתי החלפות קטנים. אז ביי, חג שמח.